אוקיי, ריקוד שורות של אלברטו זינגר. אנחנו מתחילים, פנים לכיוון המוזיקה, ימין ימינה, מתחילים. ימין, שמאל, בעיטה, שמאל. ימין, נקודה, דרוך, בעיטה. צד שני, שמאלה. אחת, נקודה, שלוש, ארבע. פנים, קדימה, דריכה בימין ופנייה שמאלה. דרוך, לפנות, לפנות ימינה. צ'ט, צ'ה, צ'ה, פולקה במקום. צ'אצ'ה ימינה, ידיים, וצ'אצ'ה שמאלה, ידיים ארבע. חלק שני, קדימה. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. ימינה, כתפיים, שמאלה, כתפיים, סיבוב. שתיים, שלוש, ארבע. ימין, ימינה, באלכסון. בעיטה, שתיים, שלוש, שב, ארבע. בעיטה, שתיים, שלוש, יורדים, ארבע. צ'אצ'ה בימין לאחור, צ'אצ'ה בשמאל, סיבוב לאחור, שלוש, ארבע, סיימנו כפיים. זה חלק שני. חלק אחרון, ימין, ימינה, צדות פאנקי. ימין, שתיים, שלוש, ארבע. למשוך, שתיים, שלוש, ארבע. שמאל, שתיים, שלוש, ארבע, למשוך, שתיים, שלוש, ארבע. ימינה ושמאל הידיים. ימין, שמאל, ימין. שמאל, ימין, שמאל. אגן, מיס, תובב במקום. ימינה, ימין, שמאל, ימין, כפיים, שמאל, ימין, שמאל, כפיים. כל הריקוד מתחיל מההתחלה, בעיטה, עם מוזיקה בבקשה. Levantando los manos, שבעברית סקסי.